דיני משלוח מנות. חייב אדם לשלוח לחברו ביום פורים שתי מנות של שני מיני אוכלים או שני מיני תפשיל או שתי מנות בשר, וכמו שנאמר במגילת אסתר, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו, ומתנות לאביונים. והטעם לכך, כי על ידי שהאדם שולח לחברו תשורה ומנחה, מביע לו בזה את רגשי אהבתו וחיבתו אליו, ועל ידי זה נוטע בליבו גם כן אהבה ואחווה, שלום ורעות, כי כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. שכל משפטי תורתנו הקדושה להרבות שלום בין אדם לחברו, כמו שנאמר, דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. ועוד, כי ישנם אנשים מחוסרי קול, צנועים בהלכותיהם, אשר יבושו לפשוט ידם לקבל צדקה כדי לקיים מצוות סעודת פורים במאכל ומשתה כדת, מה שאין כן כששולח להם דרך כבוד משלוח מנות איש לרעהו, לא יבושו ולא יקלמו, וככה אנו משתפים אותם בשמחת הפורים, על דרך שנאמר, ושלחו מנות לאין נכון לו. ועיקר המצווה, שיהיו שתי מנות לאיש אחד. מצוות משלוח מנות נוהגת ביום ולא בלילה. מי שכתב שהשולח לחברו משלוח מנות, אף המקבל מקיים מצוות משלוח מנות בכך, כיוון שעל ידי שניהם נתקיימה המצווה. אולם אין לסמוך על זה לדינה, אלא גם המקבל מחויב במשלוח מנות. יש אומרים שצריך לשלוח המנות כשהן מבושלות וראויות או מזומנות לאכילה, ויש חולקים ואומרים שיוצאים מדי חובה גם במנות בשר חי. וכן אם שולח עוף חי שלא נשחט עדיין וכיוצא בזה, אינו יוצא ידי חובה וכן עיקר. יוצאים מידי חובת משלוח מנות גם בבשר שימורים שבקופסאות או בסרדינים וכיוצא בזה. השולח לחברו דורון של בגדים וסדינים וכיוצא בזה, אינו יוצא בזה ידי חובת משלוח מנות. אפילו השולח מהות לחברו באופן שיוכל לקנות בהם מנות מאכל, אינו יוצא ידי חובה שצריך לשלוח בדווקא מנות של מאכל ומשתה. וכן השולח לחברו קופסת סיגריות או טבק הרחה לא נחשב למנה, לצאת בזה ידי משלוח מנות, אפילו כשיודע שהמקבל מעשן ומריח טבק. וכן השולח לחברו שהוא תלמיד חכם חידושי תורה או פרפראות לחוכמה או ספרי קודש ביום פורים, אינו יוצא בזה ידי חובת משלוח מנות, ואחר שקיים מצוות משלוח מנות לרעהו כדת, יכול לחזור ולשלוח חידושי תורה לרע אחר. אישה שולחת לחברתה משלוח מנות בגדי צבעונין וכדומה, אינה יוצאת ידי חובת משלוח מנות, שאף על פי שאמרו בפסחים, בדין שמחת החג, אנשים בראוי להם בבשר ויין, ונשים בראוי להם בבגדי צבעונין ובבגדי פשתן מגועצים. מכל מקום לגבי מצוות משלוח מנות, צריכים להיות מנות של אכילה ושתייה, לקיום מצוות סעודת פורים, שגם הנשים חייבות בה, שאף הן היו באותו הנס. השולח לחברו בשר ובקבוק יין וכיוצא בזה, יוצא בזה ידי חובת משלוח מנות, שגם המשקה נחשב למנה אחת. ואפילו שלח שני מיני משקים בלבד, יוצא ידי חובת משלוח מנות, וטוב להיעדר ולשלוח שני מיני אוכלים. יש לשלוח המנות של אוכלים שני מינים שונים, אבל במין מאכל אחד, אפילו חילקו בשתי צלחות או קערות, אינו יוצא בזה ידי חובת משלוח מנות. אבל השולח חתיכות בשר מאיברים שונים, אפילו מבהמה אחת, יוצא בהם ידי משלוח מנות, הועיל והם חלוקים בטעמם וטבעם, וכל שכן אם היה בשר חי שאפשר לעשות ממנו כמה מיני תפשילין או צלי מבושל.
כבר פשט המנהג כיום לשלוח מיני מתיקה במשלוח מנות. השולח לחברו דג מטוגן עם הביצה שעליו יוסיף עמו מנה אחרת, שלדעת כמה אחרונים הדג וביצה שעליו נחשבים כמנה אחת לעניין זה. וכן מי ששולח לחברו מוליאטה, סטיל הממולה בשר, או עיסה מטוגנת שממולעת בתוכה בזרעונים וקטניות, סמבוסק, שיש להוסיף עם המנה הזאת מנה נוספת ממין אחר, כדי שיהיו שתי מנות. השולח פת ותבשיל חשוב כשתי מנות, ויוצאים בזה ידי חובת משלוח מנות. ראוי להיזהר במצוות משלוח מנות, שיהיו המנות יקרות וחשובות, לפי ערך הנותן, כדי להראות חיבה ורעות למקבל, ואם המקבל עשיר ביותר, טוב שיהיו גם לפי ערך המקבל, וטוב שיהיה בהם כדי שיעור סעודה. לכתחילה טוב לשלוח את שתי המנות בבת אחת, ולא בזה אחר זה, כי בזה חשיבותם ניכרת יותר. ומכל מקום, אם שלח לחברו מנה אחת, ושוב שלח אליו אחר כך מנה אחרת, ואפילו אם נתן מנה אחת בבוקר ומנה אחת בערב סמוך לחשיכה, יוצא ידי חובה. מעיקר הדין, אין צריך לחלק את שתי המנות שבמשלוח מנות בבית כלים נפרדים, דהיינו שייתן כל מנה בצלחת או קערה נפרדת, אלא רשאי ליתנם בקערה או צלחת אחת, ומכל מקום אם יכול נכון לחלק המנות לתת כל מנה בכלי בפני עצמו. השולח הרבה דברים קטנים בתוך כלי אחד, כגון שקדים ואגוזים או סוכריות, הכלי מצרפן לחשבן מנה אחת חשובה, שהולך בתר טעמה, שהראתם למצוות משלוח מנות, וכדי להראות חיבה ורעות. והרי גם בדברים קטנים שנצטרפו בכלי אחד, שייך אתם להראות חיבה לרעהו, והכלי מצרפם לעניין זה. ואפילו כמה מינים בכלי אחד, ראוי להצטרוף למנה נאה, כיוון שביחד יש בהם חשיבות. כל המרבה לשלוח מנות לרעים, הרי זה משובח שעל ידי זה מרבים חיבה ורעות בין אדם לחברו. מנהג נכון שלא לעשות סעודת פורים עד לאחר שיקיים מצוות משלוח מנות ומתנות לאביונים. אבל לטעום מעט לפני כן מותר, ואין בכך כלום. יוצא אדם ידי חובת משלוח מנות כששולח לרבו, שהוא גם כן בכלל הוא משלוח מנות איש לרעהו. ובמקומות רבים נהגו לשלוח מנות בפורים לרב אב בדין שבעיר, ולגדולי הרבנים שבעיר. גם השולח מנות לעם הארץ יוצא ידי חובת משלוח מנות, שאף שלדעת רשי עם הארץ אינו בכלל רעהו, מכל מקום בלשון תורה כל ישראל רעים, כמו לא תחמוד בית רעיך. בן ששולח לאביו משלוח מנות, וכן רב ששלח לתלמידו, ואף ששלח לבנו, יצאו ידי חובת משלוח מנות. קהל מוקירי תורה אשר נועצו לב יחדיו, ונשתתפו ביחד וקנו בסכום המאות מגדנות ומיני מעדנים לקיים מצוות משלוח מנות לרבם הדגול, יוצאים בזה ידי חובת משלוח מנות, ואפילו אלה שנתנו סכום מהות לא גדול, אשר הוא פחות משיעור שתי מנות, כיוון שנצטרפו לחבריהם במצוות משלוח מנות, שנתקבלה בכבוד הראוי ובשמחה אצל הרב, קיימו בזה מצוות משלוח מנות, ולפי זה יכול האיש לשלוח שתי מנות לרעהו, וישתף גם אשתו במנות הללו שהיא שולחת אותם לרעותה, ושניהם יצאו בהם ידי חובת משלוח מנות, ואין צריך לדקדק שיש שיעור שתי מנות לכל אחד מהשולחים. דיין שקיבל משלוח מנות בפורים מאנשים רבים, ובתוכם היה אחד שבא אחר כך לדין לפניו עם חברו. יש אומרים שנפסל בכך לדונו, ויש אומרים שכל שלא הזכיר בעת משלוח המנות שיש לו דין להתדיין לפניו, כאשר לדונו. ויש אומרים שזה מן הדברים המסורים ללב ולמראית העין,
שאם היה מנהג באותה עיר כמנהג רוב ערי ישראל, שכל אחד מרבה במשלוח דרונות בפורים למכיריו ולבעלי תורה, ונראית כוונתו לשמיים לשם מצוות פורים, ואינו ניכר כלל מתוך מעשיו שכוונתו לתכלית אחרת, אין בזה איסור כלל. ואם באמת יש עומדנה שהמשלח מנות כוונתו לתכלית אחרת, הדיין הירא את השם יחוש בקבלתו לפסול עצמו מלדונו. ולמעשה, אם רואה הדיין דמוכח מילתא שמשלוח המנות שנשלח לו בפורים מאת האיש שבא לדון לפניו, היה למטרת קירוב לבבו בהידיינו אצלו, ולא לשם המצווה בלבד, יש לו לסלק עצמו מלדונו. השולח מנות לרעהו בעילום שם, שאין המקבל יודע מי שלח אליו המנות. יש עמום שלא יצא ידי חובת משלוח מנות, ולכן יחזור וישלח מנות לצאת ידי חובה. ולכן מי ששלח מנות לרעהו, והלא לא היה בביתו, ורק בני ביתו היו שם, וקיבלו המנות מיד השליח, אם חזר המקבל לביתו ביום פורים וידע מזה, יצא. אבל אם לא שב לביתו באותו היום, לא יצא. ואף על פי שאשתו ובני ביתו קיבלו בעדו, מכל מקום הרי נאמר ומשלוח מנות איש לרעהו, ילקח בעינה שיבוא ליד רעהו, ועל כל פנים שידע מזה. מי ששלח מנות ומצאו השליח שיקור שהגיע לשכרותו של לוט, אם פג שכרותו בפורים וידע מהמשלוח מנות, חברו יצא ידי חובת המצווה. ואם חושש שלא ידע עד שיפוג יינו, ויהיה זה במוצאי יום הפורים, ישלח מנות לאחר כדי לצאת ידי חובת משלוח מנות לכול אלמה. אישה חייבת במשלוח מנות, ותשלח לרעותה. וגם אישה נשואה אינה יוצאת במשלוח מנות של בעלה בלבד. וטוב שלא ישלחו איש לאישה ואישה לאיש. פן יבואו לידי ספק קידושין, אלא ישלחו איש לאיש ואישה לאישה. הבנים הסמוכים על שולחן אביהם מבין י"ג שנים ומעלה, והבנות מגיל י"ב שנה ומעלה, חייבים במשלוח מנות לחבריהם. ואפילו קטנים שהגיעו לחינוך, טוב לחנכם למצווה זו. השולח מנות לגוי לא יצא, שאינו בכלל רעהו. השולח מנות לאדם שאינו שומר תורה ומצוות, ומחלל שבת בפרסיה, אם הוא בגדר יודע את ריבונו ומורד בו, לא יצא, מאחר שדינו כגוי. אך אם אינו אלא כתינוק שנשבע, בדיעבד יצא. ועל כל פנים לכתחילה יש לשלוח לעמיתו ירא שמיים השומר תורה ומצוות. אני המתפרנס מן הצדקה גם כן חייב במשלוח מנות, ואם הוא אני ואין לו סעודת פורים אלא מנות אלו, יחליפם עם חברו האני, שהוא ישלח אליו סעודתו, וחברו ישלח אליו הסעודה שלו, ובזה יקיימו משלוח מנות איש לרעהו. ובלאו הכי עכשיו נוהגים העולם להחליף זה עם זה כדי שלא לבייש מי שאין לו. אבל השולח לחברו מנות, הוא מתנה אמו שהם מתנה על מנת להחזיר, אינו יוצא בזה ידי חובת משלוח מנות. הלוקח מנותיו בעצמו ומביאם לחברו, יוצא ידי חובת משלוח מנות, ואין צריך לשולחם על ידי שליח דווקא. וכן השולח מנות על ידי קטן שלא הגיע למצוות, או אפילו על ידי גוי, שאין מועיל בהם דין שליחות, אף על פי כן יצא ידי חובת משלוח מנות. מי שניגש לחנות ומזמין מנות לשולחם לחברו, יוצא ידי חובתו, ולא מבעיה אם שילם תמורתם לבעל החנות,
אלא אפילו בהקפה יוצא ידי חובה, ודלו כמי שרצה להחמיר בזה. השולח מנות לקטן לא יצא, וצריך לחזור ולשלוח מנות לגדול. השולח מנות בפורים על ידי שליח, אינו צריך לברר אם הגיעו המנות למי שנשלחו אליו. שחזקה שהשליח עושה שליחותו. אבל אם שלח המנות על ידי קטן שלא הגיע למצוות, צריך לברר אם הגיעו המנות לתעודתן. השולח מנות לאדם חשוב, אין אותו המקבל יוצא ידי חובת משלוח מנות בקבלתו. מפני הנעתו של השולח מנות אליו, שעל כל פנים אין כאן אלא הנאה בלי אכילה. השולח מנות לרעהו וסירב הלאה לקבלם, כגון שמחל לו עליהם, או שהחזירם לו מחמת שנאה שאינו אוהבו, או מחמת שבור שהמנות אין לפי כבודו, בכל אלה דעת הרמה שיצא ידי חובה. יש חלקים בדבר, לכן יחזור השולח ויקיים מצוות משלוח מנות לאדם אחר. צריך להיזהר ביותר שישלח מנות כשרות לאכילה, בלי שום חשש איסור כלל, והשולח בשר לחברו ספרדי, ישלח בשר חלק לפי דעת הבית יוסף, ואם שלח לו בשר כשר, לא יצא ידי חובה, כיוון שאנו נוהגים כדברי מרן לאסור מן הדין שלא לאוכלו, שקיבלנו עלינו הוראות מרן, ומי הוא אם שולח לרעהו אשכנזי, אפשר שיוצא ידי חובה, ואפילו אם הוא מחמיר על עצמו כדעת מרן, יכול לתת לבניו הקטנים שלא הגיעו למצוות. מי שאינו נזר מפת עקום וחמאת עקום, ושלח אותם למנה למי שנזר, יש אומרים שלא יצא ידי חובה, ולאו מילתא פסיקתא היא, ולכן לכתחילה ישלח לחברו דבר הראוי לו לאכילה, שאינו מחמיר בו, וצריך עיון. ובשו"ת רבבות אפרים כתב בשם הגאון הגרם שטרן, לאסור לשלוח מנות לחברו דברים שחברו מחמיר בהם, וראה בחזון עובדיה פורים עמוד קנ"ג. מי ששלח איסור דרבנן לחברו ואכלו, צריך לחזור ולשלוח מנות אחרות כשרות שלא יצא ידי חובה. השולח מנות לחברו מיני מתיקה, אף על פי שחברו אינו יכול לאוכלם מטעמי בריאות, לדוגמה הוא חולה סכרת, אף על פי כן יוצא ידי חובת משלוח מנות, משום שעל כל פנים ראויים הם לבני ביתו. השולח מנות לרעהו ויצא ידי חובתו, ורוצה לשלוח לרעהו אחר מפירות שביעית, רשאי, ובלבד שיודיע לו שהם מפירות שביעית, כיוון שאין זה חוב עליו. וכן מי ששלחו לו מנות ורוצה לחזור ולשלוח מנות מפירות שביעית למשלח, אם יצא כבר ידי חובת משלוח מנות לאחר, רשאי לחזור ולשלוח מפירות שביעית למשלח, שאינו אלא כגומל חסד לחברו. ואין זה כפורע חובו, ובלבד שיודיע לו שאלו פירות שביעית, כדי שישמור בהם קדושת שביעית. מי שקיבל מחברו משלוח מנות, אין המקבל רשאי להשיב לו בחזרה מפירות שביעית או מדמיהן, שמכיוון שהוא חייב להשיב לו כפי המנהג והנימוס המקובל. הרי זה תשלום תגמולין שאסור בפירות שביעית, שנראה כאילו פורע חובו. השולח מנות לרעהו בפורים, והמנות הם מפירות של אורלה או של כלאי הכרם שאסורים בהנאה, וחברו הוא חולה שיש בו סכנה, שהמנות מותרות לו לאכילה, אפילו הכי אינו יוצא ידי חובת משלוח מנות. השולח מנות פירות ספק אורלה שגדלו בחוץ לארץ,
והמקבל אינו יודע שם אורלה, לא יצא, שכיוון שאסור למשלח להנות בהם, וצריך לשלוח לו בעילום שם. ובחי גוונה אין חיבה על ידי המשלוח מנות, משום הכי לא יצא. השולח אוף שחוט לחברו מכלל המנות, ויצא טרף, צריך לחזור ולשלוח מנה אחרת תחתיו, ואז יקיים משלוח מנות. השולח מנות לחברו ונגנבו או נאבדו, צריך לשלוח מנות אחרות תחתיהם. השולח מנות לרעהו שהוא אביון, יוצא ידי חובת שתי המצוות, משלוח מנות איש לרעהו ומנות לאביונים, לאחר שייתן עוד מתנה לאביון אחר. ויש מחמירים בזה שאין לעשות כן, וטוב לחוש לדבריהם, ולכן ייתן עוד שתי מתנות לאביונים אחרים. תושב עיר פרזות שקוראים המגילה בי"ד, ששלח מנות לרעהו אשר בירושלים ביום י"ד, שקוראים המגילה בט"ו, ויודע שמקבל המתנות יוכלם בט"ו, יצא ידי חובתו, וכן היושב בחול במדינת הים, ושלח לרעהו שבארץ ישראל שתי מנות קודם פורים, או מי ששלח מתנות לאביונים קודם פורים, ויודע בבירור שהגיעו המנות או המתנות לתעודתם ביום הפורים, יצא ידי חובה, מפני שבפורים ושעת החיוב הגיעו לתעודתם, כיוון שהגיעו לידם בשעת החיוב של השמחה וסמכו בהן. תושב ירושלים ששלח מנות ביום י"ד לשאר ערי הארץ שקוראים המגילה בי"ד, יצא ידי חובתו. אבל אם שלח מנות להם ביום ט"ו, לא יצא, שאצלם אינו יום שמחת פורים, עבר יומו, בטלה שמחתו. שהמנות מגיעים אחר פורים לא יצא, והמשלוח שיצא מידו בפורים אינו אלא הכנה למצווה. וגמר המצווה הוא בהגיע המשלוח ליד המקבל, וכיוון שלא קיבלו עד אחר הפורים לא יצא, שהכל תלוי במקבל המנות. בין עיר היוצא לדרך מראש חודש אדר ואילך, שחלה עליו מצוות פורים ושולח מנות או מתנות לאביונים לאחד מבני עירו, יכול לתת אותן בעצמו אפילו בסתם לשם מצוות פורים, ואין העני זוכה בהן אלא עד פורים, אך יותר טוב להתנות עמו בפירוש שלא יזכה בהם ולא יאכלם עד יום פורים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.